שלום וברכה, מה שלומכם? אתם מוזמנים לאירוע סיום הטס בעזרת השם יתברך, זכות גדולה. יש הרבה מה לדבר מתלמוד עשר הספירות, אבל ניתן תובנה אחת חזקה ואיתה נלך. יש חוק יסוד שנקרא אין נדר ברוחני. עכשיו זה חוק שהוא הפוך לגמרי מכל מה שאנחנו מכירים, כי כל הגשמיות בנויה על זמן ומקום נפרדים, היעדר חילוף ותמורה. ולמה אין היעדר ברוחני, שזה מהפכה, זה משהו שהוא הפוך מכל הדברים? גם רוב הלומדים לומדים את הקבלה לתוך הגשמיות, שזה ההפך כמובן. אבל אין היעדר ברוחני, היות והרוחניות עוסקת בכלים הקשורים לאלוקות, הקשורים לאחדות והשוואת הצורה למעציל. נכון, לא יכול להיות בהם היעדר. כי אם יש בהם היעדר, זה אומר שהם לא מחוברים לבורא. ואם הם לא מחוברים לבורא, אז הם נפרדים. אז זה לא אלוקות. לכן, הגשמיות באמת לא קיימת. למרות שהיא מורגשת לנו קיימת ביותר, גם אם לא התענוג שבה בבחינת נהירות דקיק דדקיק, אבל היסורים די עובדים פה, עד רמה מסוימת, כן? היסורים הנפשיים יותר גדולים. רואים שאדם חלילה בוחר להתאבד גשמית, כדי לברוח ממוות רוחני שנקרא דיכאון, בדידות ונפרדות. ובכל אופן, הלוואי ונזכה, בעצם התס עוסק איתנו בחוקים האלה שמעבר לזמן ומקום, מהיעדר חילוף ותמורה. וזה בא לגרות לנו את התודעה להתחבר לחוק הזה, כי ההרגשה שלנו בחמשת החושים הגשמיים היא הפוכה לגמרי. אז הלוואי ו... לפחות בבחינת אור מקיף, כל מי שיהיה בסיום ויתחבר אליו, יזכה להתקלל בחוק הרוחני החזק הזה, שאין נדר ברוחני, היות והשוואת הצורה היא המקרבת הרוחניים, והרוחניות זה דבקות וחיבור לאלוקות. שנזכה, נתראה באירוע בעזרת השם. אמן.